הכל בחיים זה עניין של גישה ואין שום קשר לגיל. ביום שישי האחרון נפגשתי עם בחור שהאמת אני כבר מכיר אותו 20 שנה. 20 שנה שהוא מה שנקרא תקוע באותו מקום, עובד לבד, לא מרוויח מספיק ולא מאושר ממה שהוא עושה. אבל מה, זה העסק שאבא שלו הכיר לו, שם הוא התחיל ושם הוא ממשיך, והוא בגישה של שם אני אמות אבל שינוי לא יהיה. ואמרתי לו, תשמע, אמנם אתה 30 שנה באותו תחום ואתה בן 50, אבל אני רוצה להגיד לך משהו. שינוי הוא רק אצלך בראש. כשאתה תחליט שאתה רוצה לעשות שינוי, תחוס את הכל. ואמרתי לו, תשמע, נשיא ארצות הברית הקרוב, אתה יודע בן כמה הוא? הוא אומר, לא, אבל אני יודע שהוא מבוגר. אמרתי, הוא עוד מעט בן 78, כשהוא יהיה על כיסא הנשיאות, הוא יהיה בן 78. אחי, אבא שלי בן 78. הוא עדיין מאמן ג'ודו. הוא עדיין עושה להיות מתח יותר ממני, עושה השכרה כושר כל יום. אני רוצה להגיד לך משהו. זה רק בראש שלך. זה רק עניין של החלטה אם אתם רוצים לעשות שינוי. אתם אלה שקולעים את עצמכם בכל מיני מסגרות ותפיסות כדי שתישארו במיטה החמה שלכם מתחת לשמיכה במקום לעשות שינוי, כי במיטה אפשר לקטר כמה קר בחוץ, אבל אם אתה יוצא החוץ אתה צריך להתמודד עם הקור. חברים, קפטן סנדרס הקים את KFC, מכירים את רשת KFC? זה שמוכרים כנפיים, לא מזמן הם נכנסו פה לארץ. אז רשת KFC, הבחור הזה התחיל את הרשת, את הסניף הראשון שלו הוא פתח בגיל 65. תראו איזה הצלחה עולמית הדבר הזה. אין גיל, הכל עניין בראש. תחליטו שאתם רוצים להצליח ואתם תצליחו, תחליטו שאתם רוצים שינוי ותעשו שינוי. הגיעו אליי בעלי עסקים שרק פתחו את העסק שלהם בגיל 72 כי הם החליטו שבא להם לעשות משהו חדש. זה נטו בראש שלכם, מתי אתם חיים או מתי אתם מתים, הגוף ימשיך לתפקד עד השעה האחרונה שלו. לכו לחיות את החיים שאתם רוצים, שיהיה לנו שבוע נפלא ויום שמח. ביי ביי.